שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו לשיעור האחרון בפרק 4. נפתור עוד כמה תרגילים וזהו, ונסיים את הפרק הזה. אז בואו נתחיל. בתרגיל הזה יהיו לנו כמה סעיפים שבו אנחנו צריכים או להוכיח את הטענה אם היא נכונה, או להביא דוגמה נגדית שמפריכה את הטענה. שימו לב, הוכח או הפרך, צריך לפתח לעצמנו קצת את תחושות הבטן. לכן אני מאוד ממליצה לכם לעצור את הסרטון כל פעם ולנסות לבד לחשוב האם זה יצא נכון או לא נכון לפני שאני מראה לכם. אז בואו נתחיל בסעיף הראשון. יש לי A, מטריצה 3x3 ממשית, שונה ממטריצת האפס. יש לי U, V ו-W וקטורים ב-R3. והטענה אומרת שאם U, V ו-W בלתי תלויים, אז גם A כפול U, A כפול V, A כפול W בלתי תלויים לינארית. שימו לב, מטריצה 3x3 אני כופלת בוקטור עמודה של 3x1, אני אקבל עמודה ועוד עמודה ועוד עמודה. כלומר, אלה 3 עמודות חדשות ב-R3. ואני רוצה לדעת אם השלוש העמודות האלה גם הן בלתי תלויות לינארית. אז תחשבו רגע, ואני מקווה שתגיעו לאותה תשובה כמוני, שהטענה ממש לא נכונה. והנה דוגמה. אני לוקחת את A להיות המטריצה 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, מטריצה שונה מ-0, יש פה את 1, ואני לוקחת את U להיות 1, 0, 0, V, 0, 1, 0, ו-W, 0, 0, 1. ושימו לב, רשמנו את U, V ו-W כעמודות. למה? כדי שנוכל לחשב A כפול U. זה חייב להיות 3x3, 3x1. איך אני יודעת ש-U, V ו-W הם בלתי תלויים לינארית כמו שנתון? רשמו אותם כשורות מטריצה, ותראו שיוצאת לכם מטריצה מדורגת בלי שורות אפסים. לכן הם בלתי תלויים באמת. אבל, מה זה AU? זה A כפול 1, 0, 0. זוכרים? כשכופלים מטריצה ב-1, 0, 0, מקבלים את העמודה הראשונה. 1, 0, 0. עכשיו אני לוקחת את A כפול V. A כפול V זה A כפול 0, 1, 0. מה נקבל אז? מטריצה כפול 0, 1, 0 ייתן לי העמודה השנייה. אבל העמודה השנייה זה עמודת אפסים. וכשנכפול ב-W נקבל עמודה שלישית, שגם היא עמודת אפסים. אז הנה הקבוצה AU, AV, AW, זו קבוצה שמכילה את וקטור האפס, ולכן היא תלויה לינארית. וסתרנו את הטענה. עכשיו עוברים לסעיף ב'. שוב יש לי A מטריצה 3x3, אבל הפעם נתון שהדרגה שלה היא 3. קודם לא היה לנו נתונים עליה, יכולנו לבחור מה שאנחנו רוצים. הפעם יש נתון נוסף, הדרגה של A שווה ל-3. ושוב יש לי U, V ו-W ב-R3. ואנחנו אומרים בדיוק את אותה טענה כמו קודם. אם U, V ו-W בטל, אז גם AU, AV, AW הם בלתי תלויים לינארית. אז מה אתם אומרים? האם הנתון הזה הפך את הטענה מלא נכונה לנכונה? תחשבו רגע. ואני מקווה שהגעתם למסקנה שהפעם הטענה נכונה. בואו נוכיח. איך אני מוכיחה? לפי ההגדרה. כשיש לי דברים כלליים, ההגדרה עובדת מאוד יפה. אז אני לוקחת 3 סקלרים, כי יש לי פה 3 וקטורים שאני רוצה להוכיח שהם בלתי תלויים. כופלת אלפא כפול הוקטור הראשון, ועוד בטא כפול השני, ועוד גמא כפול השלישי שווה ל-0, ואנחנו רוצים להראות שאלפא, בטא וגמא חייבים להיות 0. אז לפי חוקי מטריצות, אני לוקחת את השוויון הזה שאני כבר יודעת שהוא נכון, ושימו לב שיש לי פה מטריצה A כפול המטריצה U, וקטור עמודה זו גם מטריצה, ויש לי פה סקלר. אני יכולה להוציא את A מחוץ לסוגריים בצד שמאל, כי A קופאת בצד שמאל בכל אחד מהמחוברים. אז בואו נוציא את A שמאלה, וישאר לנו בפנים אלפא U ועוד בטא V ועוד גמא W שווה ל-0. אז מה קיבלנו? A כפול עמודה שווה 0. כלומר, אלפא U ועוד בטא V ועוד גמא W, העמודה הזו, היא פתרון של המערכת A כפול X שווה 0, כי הצבתי את אלפא U ועוד בטא V ועוד גמא W במקום X וקיבלתי 0. זהו פתרון של מערכת הומוגנית. אבל רגע, נתון לנו שהמטריצה היא 3x3 מדרגה 3, וכשיש לי מטריצה 3x3 מדרגה 3, כמה פתרונות יש למערכת ההומוגנית? נכון, רק הפתרון הטריוויאלי. כלומר,
אלפא U ועוד בטא V ועוד גמא W חייב להיות שווה ל-0. אבל U, V ו-W בלתי תלויים לינארית לפי הנתון, ולכן כל הסקלרים הם 0. זהו, הצלחנו להוכיח שכל הסקלרים הם 0, ולכן AU, AV, AW, הוקטורים החדשים, גם הם בלתי תלויים לינארית. בואו נעבור לסעיף ג'. שוב נתונה לנו מטריצה 3 על 3, U, V ו-W ב-R3. עכשיו אומרים את ההפך. אם AU, AV, AW בלתי תלויים לינארית, אז גם U, V ו-W בלתי תלויים לינארית. מה על זה אתם אומרים? הטענה נכונה. בואו נוכיח שוב פעם לפי ההגדרה. אנחנו לוקחים 3 סקלרים, כופלים את U, V ו-W, מחברים ומשווים ל-0. ושוב מה אנחנו רוצים להראות? רוצים להראות שכל הסקלרים הם 0 כדי להראות שהקבוצה החדשה היא באמת בלתי תלויה לינארית. אז ניקח את AU ועוד אלפא U ועוד בטא V ועוד גמא W שווה 0 ונכפול במטריצה A. אז מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים ש-A כפול אלפא U ועוד בטא V ועוד גמא W שווה ל-A כפול 0 שזה 0. עכשיו נשתמש בחוקי מטריצות. נפתח סוגריים ונקבל, ונוציא גם את הסקלר החוצה. זוכרים את ניידות הסקלר? אני יכולה את הסקלר לשים לפני המטריצה, באמצע או אחרי. אז הפעם נביא אותו קדימה. נקבל אלפא AU ועוד בטא AV ועוד גמא AW שווה ל-0. רגע, אבל נתון ש-AU, AV, AW בלתי תלויים לינארית, ולכן הסקלרים אלפא, בטא, גמא חייבים להיות 0. שוב הוכחנו שכל הסקלרים הם 0, ולכן U, V ו-W בלתי תלויים לינארית. סעיף ד'. זהו, סיימנו עם המטריצה. עכשיו יש לנו U1, U2, W1, W2, וקטורים ב-R3, ואנחנו יודעים ש-U1, U2 בלתי תלויים לינארית, וגם W1, W2 בלתי תלויים לינארית. מה שואלים אותנו? האם בהינתן ש-W1, W2 לא שייכים לספן של U1, U2, האם אז הקבוצה U1, U2, W1, W2 הם בלתי תלויים לינארית? אני יודעת ש-W1 הוא לא צירוף לינארי של U1, U2, וגם W2 הוא לא כזה. האם זה אומר שכל הארבעה שלנו בלתי תלויים לינארית? זו השאלה. תחשבו על זה רגע, והנה התשובה. הטענה לא נכונה. בואו נראה דוגמה נגדית. זכרו שאנחנו ב-R3. אני לוקחת את U1 להיות 1, 0, 0, U2 להיות 0, 1, 0. הם ברור בלתי תלויים לינארית כי הם לא פרופורציונליים. בואו ניקח את W1 להיות 0, 0, 1, W2 להיות 1, 1, 1, גם הם בלתי תלויים לינארית כי גם הם לא פרופורציונליים. ברור לנו גם ש-W1 ו-W2 לא בספן של U1, U2. למה? מהו הספן של U1, U2? זה A כפול U1 ועוד B כפול U2. אנחנו מקבלים וקטורים מהצורה A, B, 0. כלומר, מי נמצא בספן הזה? וקטורים שהרכיב השלישי שלהם הוא 0. אבל רגע, גם ב-W1 וגם ב-W2 הרכיב השלישי הוא לא 0, אז הם בטוח לא נמצאים שם. אבל U1, U2, W1, W2 תלויים לינארית, כי פשוט W2 יכול להיות, הוא צירוף לינארי של האחרים. הוא שווה ל-U1 ועוד U2 ועוד W1. ונכון, כדולמדה אומר לנו פה שאיחוד של בטל לא בהכרח בטל. זכרו את זה. היו לי פה 2 בטל, היו לי פה 2 בטל, איחדתי את כולם לקבוצה אחת גדולה, האם גם אז הקבוצה בטל? והתשובה היא לא. קיבלנו קבוצה תלויה לינארית. בואו נעבור לסעיף ה'. שימו לב, נתון לי ש-x1, y1, x2, y2 הם וקטורים בלתי תלויים לינארית ב-f2. תחשבו על זה למשל כ-r2. אז נכון או לא נכון ש-x1, y1, z1, x2, y2, z2 הם בלתי תלויים לינארית ב-f3. מה אתם חושבים? אם אלה בטל, האם גם אלה בטל? טוב, מקווה שהגעתם למסקנה שהטענה נכונה. בואו נוכיח. נניח בשלילה שהיא לא נכונה. כלומר, ש-x1, y1, z1 ו-x2, y2, z2 תלויים לינארית. מה זה אומר? שקיים סקלר אלפא
כך ש x1 y1 z1 שווה ל-x2 y2 z2 כפול אלפא. אז עכשיו זה אומר ש-x1 שווה לאלפא x2, y1 שווה לאלפא y2 וכן הלאה. במילים אחרות, x1 y1 שווה לאלפא x2 y2. אז קיבלתי עכשיו ש-x1 y1, x2 y2 תלויים לינארית, וזה סותר את הנתון שהם בלתי תלויים לינארית. כדולם גם מציין שלא בדקנו שאין אפס בקבוצה, אבל זה ברור. אם אחד מהוקטורים האלה הוא אפס, זה אומר שגם שני הרכיבים הראשונים יהיו אפס. וזה יגיד לי שהוקטורים האלה תלויים לינארית כי יהיה בהם אפס, וזה לא יכול לקרות. ולכן הפעם הבדיקה הייתה ממש מיידית, אבל נכון, צריך לכתוב גם את זה. אז תזכרו אתם תמיד לבדוק. לפעמים כשהבדיקה היא מיידית, אני דילגתי עליה, לא כדאי לדלג. הנה סעיף ו'. בסעיף ו' אנחנו שואלים עכשיו את ההפך. אני יודעת שאלה בלתי תלויים לינארית ב-F3, האם אז אלה יהיו בלתי תלויים לינארית ב-F2? מה אתם חושבים הפעם? טוב, נראה לי שגם אתם יודעים שהפעם זה לא נכון. והנה דוגמה נגדית. אני לוקחת את F להיות השדה R, כי לא משנה איזה שדה בוחרים, בואו ניקח את השדה הממשי. ניקח את הוקטורים 0, 1, 1, 0, 1, 2. הם ב-R3 והם בלתי תלויים לינארית, כי שוב, הם לא פרופורציונליים. איזה מזל שיש לנו את הקיצור דרך הזה. אבל 0,1 ו-0,1, שזה בעצם החלק העליון, שימו לב, מ-x1, y1, z1, אנחנו צריכים לקחת את החלק העליון, את שני הרכיבים הראשונים. אנחנו נקבל גם פה 0,1 וגם פה 0,1, אז ברור לנו שהם תלויים לינארית. אנחנו לוקחים את החלק העליון. שימו לב, לו היו נותנים לנו פה הרכב אחר של שני רכיבים, היינו שמים את 1 ו-2 ברכיב שלא ציינו. במקרה הזה, השלישי. לו היו כותבים לי פה x1, y3, אז z1, אז הייתי בוחרת את 1, 2 להיות הרכיבים שבאמצע. אז אפשר לשחק עם זה. טוב, עכשיו סיימנו עם הוכח או הפרך, ואנחנו עוברים לתרגיל 2. אז יש לנו פה v מרחב וקטורי מעל שדה f, ונתון שהקבוצה u1, u2, u3 פורסת את v. מקווה שאתם זוכרים את המשמעות. v שווה לספן של u1, u2, u3. הקבוצה פורסת את v. נתון לנו גם שהקבוצה v1 ו2 היא בלתי תלויה לינארית ב-v. אז יש לי קבוצה אחת שהיא פורסת ויש לי קבוצה אחרת שהיא בלתי תלויה לינארית. אנחנו רוצים להראות שקיים i בין 1 ל-3, כך שהקבוצה v1 עם ui היא בלתי תלויה לינארית ב-v. כלומר, בואו נבין מה כתוב כאן. v1 ו-2 היא בלתי תלויה. זה אומר ש-v1 ו-v2 בטוח לא 0. אני לוקחת מתוכם רק את v1. מה שאני צריכה להראות לכם זה שאני יכולה לקחת או את u1 או את u2 או u3, לפחות אחד מהם, לצרף אותו ל-v1 ולקבל קבוצה בלתי תלויה לינארית חדשה. במקום v1 עם v2, את v1 עם אותו ui. שימו לב, קיים i. אני צריכה להראות שיש לי לפחות אחד כזה. אולי יש יותר, אבל לפחות אחד מספיק לי. טוב, בואו נעשה את זה. הפעם אומרים לי שהטענה היא נכונה. אני לא שואלת את עצמי אם זה נכון. אז הנה הפתרון. בואו נניח בשלילה שזה לא נכון. מה זה אומר שזה לא נכון? זה אומר, לא משנה איזה מהיו אני אצרף ל-v1, הקבוצה תמיד תהיה תלויה לינארית. לכל i בין 1 ל-3. אם לא קיים i, אז כל i יקיים שהקבוצה תלויה. v1 עם u1 תלויה, v1 עם u2 תלויה, ו-v1 עם u3 תלויה לינארית. נתון ש-v1 הוא חלק מקבוצה בתל, ולכן בפרט הוא לא וקטור האפס. למה אני אומרת את זה? נו, שוב, רוצים להשתמש בפרופורציה. לכן קיימים סקלרים אלפא i ב-f, כך ש ui שווה לאלפא i כפול v1 עבור i בין 1 ל-3. ושימו לב, שום דבר לא מונע מ-u1 או u2 או u3 להיות 0, אולי אחד מהם כן 0.
זה בסדר. כי אם במקרה U1 לדוגמה הוא 0, נבחר את אלפא 1 להיות 0, וזה בסדר. כי אני לא רשמתי את V1 ככפולה בסקלר של U1. וזה יהיה בסדר. מותר לאחד מהם לפחות להיות 0, זה יהיה בסדר, זה לא יסתור לנו פה שום דבר. אז עכשיו אנחנו יודעים שכל UI הוא אלפא I כפול V1. מה זה אומר? בואו נחזור חזרה לנתון, ונקבל ש-V הוא הספן של U1, U2, U3. הנה. בואו נציב את U1, U2, U3 של הנחת השלילה. U1 זה אלפא 1, V1, U2 זה אלפא 2, V2 וכן הלאה. הנה. אז V עכשיו שווה לספן של אלפא 1, V1, אלפא 2, V2, אלפא 3, V3. רגע, אבל זוכרים? כשיש לי וקטור שהוא צירוף ליניארי של האחרים, אפשר להוריד אותו מבלי לשנות את המרחב הנפרס. מאחר ואלפא 2 V1 הוא כפולה של אלפא 1 V1, אפשר להשמיט אותו מבלי לשנות את המרחב. גם אלפא 3 V1 הוא כפולה של אלפא 1 V1, לכן גם אותו אפשר להשמיט. אבל רגע, אלפא 1 V1 הוא כפולה של V1, אז גם את האלפא 1 אפשר להשמיט, ובעצם אנחנו מקבלים שכל זה הוא בעצם הספן של V1. קיבלנו עם כך שאם הטענה לא נכונה, V יהיה שווה לספן של V1 בלבד. כל המרחב נפרס רק על ידי V1. בפרט זה אומר לנו ש-V2 ששייך ל-V הוא צירוף ליניארי של V1. אבל רגע, זה סותר את הנתון ש-V1 ו-V2 הם בלתי תלויים ליניארית. ולכן איפשהו חייב להיות כאן מישהו שהוא לא כפולה של V1, ולכן V1 ואותו UI יהיו בלתי תלויים ליניארית, ואני לא אוכל להישאר רק עם וקטור אחד שפורס את V. זהו, עוברים לתרגיל 3, התרגיל האחרון. יש לי V מרחב וקטורי מעל שדה אינסופי F, אשר לא נפרס על ידי וקטור אחד. זוכרים? לפני רגע ראינו מה קורה כשמרחב נפרס על ידי וקטור אחד. כל וקטור במרחב יהיה כפולה שלו. עכשיו יש לנו מרחב מעל שדה אינסופי שהוא לא נפרס על ידי וקטור אחד. צריכים לפחות 2 וקטורים בשביל לפרוס אותו. צריך להוכיח שבמקרה הזה ל-V יש אינסוף תתי מרחבים שונים זה מזה. אני מסוגלת לייצר אינסוף תתי מרחבים עבור המרחב V. והנה איך עושים את זה. קודם כל אנחנו יודעים ש-V לא נפרס על ידי וקטור אחד. מה זה אומר לנו? לפי מה שראינו קודם, זה אומר שיש לנו ב-V 2 וקטורים U ו-V שהם בלתי תלויים ליניארית. אחרת, כמו שראינו קודם, הכל נפרס על ידי וקטור אחד בלבד בסתירה לנתון. עכשיו, באמצעות 2 הוקטורים הבלתי תלויים האלה, אנחנו נייצר אינסוף תתי מרחבים. אני עומדת לתת לכם נוסחה שמייצרת אינסוף תתי מרחבים. והנה הנוסחה. V אלפא שווה לספן, למה ספן? כדי להבטיח לעצמנו מרחב וקטורי, ספן של U ועוד אלפא V לכל אלפא בשדה. כלומר, כל סקלר אלפא בשדה שלנו מייצר לנו מרחב חדש שנקרא V אלפא. איך אנחנו מייצרים אותו? מי הוא הוקטור שיפרוס את V אלפא? U ועוד אלפא V. מאחר ויש לנו אינסוף סקלרים, יש לנו אינסוף נוסחאות מהצורה V אלפא. נכון, כל V אלפא נפרס על ידי וקטור אחד בודד. שימו לב ש-U ועוד אלפא V זהו וקטור אחד בלבד. עכשיו אנחנו רוצים להראות שבאמת כל המרחבים האלה שונים זה מזה. אולי כל ה-V אלפות האלה, הגדרתי אינסוף, אולי כולם שווים. הרי למרחבים שונים יש קבוצות פורסות שונות. מה שאנחנו נראה זה שלכל אלפא בטא שניקח בשדה שהם שונים זה מזה, כל 2 סקלרים אלפא שונה מבטא בשדה, מתקיים ש-V אלפא שונה מ-V בטא. אנחנו נראה ש-V אלפא ו-V בטא הם 2 מרחבים שונים לגמרי. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נראה שאם אלפא שונה מבטא, אז U ועוד אלפא V
U ועוד בטא V הם בלתי תלויים לינארית. וברגע שהם בלתי תלויים לינארית, שני המרחבים באמת יהיו שונים זה מזה. לא ייתכן שאחד מביא אלפא יימצא ב-V בטא ואחד מביא בטא יימצא ב-V אלפא. כי כל אחד נפרס על ידי וקטורים שהם בלתי תלויים לינארית. ואז באמת נקבל את מה שרצינו, ולכל המרחבים השונים תהיה קבוצה פורסת שונה, שהן בלתי תלויות לינארית הקבוצות הפורסות, ולכן הם באמת יהיו שונים זה מזה. אז בואו נראה. אם אני רוצה להראות ששני וקטורים הם בלתי תלויים, אני צריכה לקחת שני סקלרים A ו-B בשדה, כך ש-A כפול הוקטור הראשון U ועוד אלפא V, ועוד B כפול הוקטור השני U ועוד בטא V שווה ל-0. ומה רוצים להראות, זכרו? יש פה המון אותיות. אנחנו רוצים להראות ש-A ו-B שווים ל-0 בהכרח. אז הנה נראה שהסקלרים הם 0. שוב כמו קודם, היה לי כאן סקלר כפול וקטור ועוד סקלר כפול וקטור, נסדר מחדש, וקטור כפול סקלר ועוד וקטור כפול סקלר. אז הנה הסקלר של U, A ועוד B, והנה הסקלר של V, אלפא A ועוד בטא B. אבל כרגיל, אנחנו יודעים ש-U ו-V בלתי תלויים לינארית, לכן הסקלרים שווים ל-0. כלומר, המערכת שלי זה A ועוד B שווה 0, אלפא A ועוד בטא B ועוד בטא B שווה ל-0. קיבלנו מערכת של שתי משוואות עם שני נעלמים, הומוגנית. בואו נפתור מטריצת מקדמים, נדרג. עכשיו אנחנו יודעים ש-U ו-V בלתי תלויים לינארית, ואנחנו יודעים שבטא ואלפא שונים זה מזה. זוכרים? בחרנו אלפא ובטא שונים זה מזה. ולכן קיבלתי פה מטריצה מדרגה 2. שתי משוואות, שני נעלמים. הדרגה היא 2 ולכן יש לי פה פתרון יחיד. אם אלפא שונה מבטא, יש לי פתרון יחיד. וזה אומר ש-A שווה 0 וגם B שווה 0. ולכן V אלפא באמת שונה מ-V בטא, כי הקבוצה הפורסת של V אלפא בלתי תלויה לינארית בקבוצה הפורסת של V בטא. בואו נראה הדגמה. איך כל הדבר הזה נראה? אז אני צריכה לבחור מרחב שלא נפרס על ידי וקטור אחד, אלא לפחות על ידי 2. אז בואו נבחר את R2. R2 זה המישור. מאוד קל לנו להדגים דברים במישור. אז בואו נראה את זה. אז בואו נראה. יש לנו את U זה הוקטור הכחול 1, 0, V זה הוקטור הירוק 0, 1, ואנחנו רוצים לראות את V ועוד AU. שימו לב, קודם דיברנו על U ועוד אלפא V, עכשיו המושגים פה קצת אחרים בהדגמה. שימו לב שיש לנו V ועוד AU. אז אם למשל אנחנו לוקחים את A להיות 1.5, V ועוד AU פירושו 1.5 כפול 1, 0 ועוד 0, 1. אנחנו מקבלים את 1.5, 1. מה זה הספן של 1.5, 1? זה בדיוק הקו האדום שאתם רואים כאן. ועכשיו מה אני אעשה? אני אשחק עם A. כרגע אתם רואים את המצב של הוקטור הכחול U, הוקטור הירוק V, והוקטור האדום, ספן שלו שזה האדום, הקו האדום. עכשיו אני משנה את A. במקום 1.5 אני מחברת את 1.6, או אני אחבר את מינוס 0.3, 2.1, אתם רואים שכל תזוזה של A נותנת לי מרחב אחר, ספן של וקטור אחר. רואים? אני יכולה כמובן לשנות עכשיו את V. בואו במקום V שווה ל-0.1 ניקח V אחר. V יהיה שווה למינוס 1.1. גם הפעם כשאני משנה את A, נשארנו את U אותו דבר, אני משנה את A, אני מקבלת ספן של הקו האדום זה ספן של וקטור אחד, והנה ספן של וקטור אחר ואחר. כל פעם שאני משנה את A, אני מקבלת ספן של מישהו אחר. ויש לנו אינסוף תתי מרחבים של R2. כל תת מרחב כזה נפרס על ידי וקטור חדש, V ועוד AU. זהו, אני מקווה שההדגמה הזו הראתה לכם שבאמת יש לנו אינסוף וקטורים. זהו, אז ראינו שיש לנו אינסוף וקטורים שונים שמייצרים לנו אינסוף תתי מרחבים שונים. וזה סיימנו את התרגולים שקשורים למרחב נפרס ותלות לינארית. ובזה גם סיימנו את פרק 4.
בשיעור הבא נתחיל את פרק 5. בפרק 5 סוף סוף נוכל להתחיל לעבוד על מציאת קבוצה פורסת קטנה ביותר למרחב וקטורי נתון. אז נתראה בשיעור הבא.